הגמרא במסכת פסחים בדף קי"ט עמוד ב', הגמרא מספרת ואומרת מה יהיה לעתיד לבוא. לעתיד לבוא, אחרי שיבוא המשיח, אחרי שהמתים יקומו, אחרי שכבר ניתקן עולם במלכות שדי, מה קורה אז? הקדוש ברוך הוא בא ועושה סעודה גדולה לכל הצדיקים. כל הצדיקים שבכל הדורות, מאדם הראשון עד ליומנו אנו. כל הצדיקים נלחמו והחזיקו מעמד. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו יש לכם, פותח לכם שולחן, סעודה, אנחנו עכשיו נבוא ונשמח, נעשה סעודה ושמחה על זה שהצלחתם להחזיק מעמד. וכמו בכל סעודה, בסוף הסעודה יש ברכת המזון. וכשיושבים יותר משלושה אנשים ביחד, יש דבר שקוראים לו כוס של ברכה. לוקחים כוס יין, מוזגים כוס של יין, ומי שמברך הוא מחזיק את הכוס ומברך עליו את ברכת המזון. בסוף ברכת המזון הוא מברך בורא פרי הגפן, שותה מהכוס, ומגלים חז"ל שבכוס הזה, ביין הזה, כל הברכות כולם נמצאים בכוס הזה. זה סגולה להכל. סגולה לפרנסה, סגולה לבנים, סגולה להכל. להכל, כל הברכות נמצאים בתוך הכוס יין הזה. כוס של ברכה. עושים אותו רק כשיושבים לפחות שלושה אנשים ואוכלים ביחד. סעודה עם לחם, רק אז. אמנם יש בזה מחלוקת בראשונים, אם גם בבן אדם אחד, להלכה ולמעשה, שלושה. שלושה שיושבים ואוכלים ביחד, בסוף ברכת המזון, מברך עליו בורא פרי הגפן ושותה. דרך אגב, כל ההלכות של כושל קידוש, שאנחנו עושים אותו בשבת, בחגים, נלמדים מהדין של הכוס של ברכה. אז מי מברך? ישבו עכשיו שלושה, עשרה, מאה איש. מי הוא זה שמברך? אומרים חזר, הגדול שביניהם. הגדול שביניהם, החשוב שביניהם. לא נותנים לברך, זה דבר מכובד, זה כבוד שהוא אותו האדם שנבחר לברך על כוס של ברכה. נו, יושבים כולם. ומי עכשיו בין כל הצדיקים, מי אותו הצדיק הנבחר שהשם אומר, אתה הוא הנבחר מכולם, מכל הצדיקים, אתה הוא זה שיברך. השם פונה לאברהם אבינו, אברהם, מכל הצדיקים איזה כבוד זה. מי אדם הראשון, עד היום, כל הצדיקים, השם פונה לאברהם אבינו, בך בחרתי, אתה הוא הראוי לברך, כך תברך. אברהם מסרב, אומר לו, סליחה, אני לא יכול לברך. איך לא? דבר כזה, זה זכות כזו גדולה, השם אומר לך לברך. אני לא יכול לברך. ויש לו סיבה, למה? כיוון שהוא אומר, נולד לו בן כמו ישמעאל. היה לו בן כמו ישמעאל, לא היה, היה, לא תכשיט גדול. אמר, אני לא ראוי לברך, תביא לי מישהו אחר. השם מסכים איתו, נכון, רואים ישמעאל, מה יצא ממנו. אומר, טוב, למי, מי הבא בתור? השם אומר, יצחק אבינו. יצחק עולה תמימה. הקרים את צווארו על גבי המזבח, פשט צווארו, אמר, יצחק בך בוא תברך. יצחק אומר, אני לא יכול לברך. מה קרה? היה לו בן כמו עשיו הרשע. עשיו הרשע, גם לא תכשיט גדול. צודק, בוודאי ובוודאי, רואים גם כן מהצע מעשיו. הבא בתור, יעקב אבינו, בך בוא יעקב תברך. יעקב אומר, גם אני לא יכול לברך. רגע, יעקב אמר, כל ה-12 שבטים, כולם היו צדיקים? כן, אבל יעקב הייתה בעיה אחרת. יעקב אומר, אני לא יכול לברך, כי אני התחתנתי עם שתי אחיות, דבר שהתורה עתידה לאסור את זה. ולכן אני לא ראוי לברך. זאת אומרת, על ההידור של... הוא עשה את זה לפני מתן תורה, אבל עדיין דבר שהתורה עתידה לאסור את זה, לכן אני לא אברך. יש שומרים, דרך אגב, גם כן, יש שומרים, זו הסיבה גם כן, למה רחל נפטרה בדרך ונקברה בדרך. היא לא נקברה עד יעקב אבינו. כי יעקב אבינו עכשיו כשמגיע לארץ ישראל, אומנם מחוץ לארץ הוא חיים, אבל עכשיו כשמגיע לארץ ישראל, הוא אומר, זה לא ראוי. לכן יעקב אבינו אומר, אני לא אברך, לא מתאים לי לברך. השם מסכים איתו, צודק. מעביר רע אלה מי? משה רבנו. משה רבנו נותן התורה, צדיק יסוד עולם, אתה תברך. אומר משה, אני לא יכול לברך. מה קרה? כיוון שלא הייתי אף פעם בארץ ישראל, לא בחיי ולא במותי, לכן אני לא ראוי לברך. הכוח של ארץ ישראל. לא יכול לברך. אומר הקדוש ברוך הוא, כן, צודק. אומר עליה ליהושע, יהושע, נו, יאללה, אתה תברך, תציל את המצב, יהושע, בכבוד תברך.
הוא אומר, אני לא יכול לברך, למה? כיוון שלא היה לי בן, הוא מת בלי ילדים, לכן הוא אומר, לא ראוי לברך. עד שבסופו של דבר מגיע דוד המלך, אוי. אומר דוד, אני אברך ולי נאה לברך. בואי, דוד המלך? אנחנו מכירים אותו בתור ענוותן, הקטן. אני אברך ולי נאה לברך, שנאמר, כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא. פסוק בתהילים, כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא, אני אברך. נשאלת השאלה, ריבונו של עולם, קודם כל, דוד המלך, איפה הענווה, איפה... פתאום אתה, אני אברך ולי נאה לברך? ושאלה יותר גדולה, עם כל הכבוד דוד המלך, הרי כולנו יודעים שגם לדוד המלך לא היו ילדים, איי איי איי. הבן שלו אבשלום רצה להרוג אותו. אמנון ותמר, מה שהיה שם, שהוא עשה מעשה לא יפה עם אחותו תמר. אדוניהו שבא למלוך ועשה מעשה לא יפה עם אנשים של דוד המלך. עם כל הכבוד והערכה דוד המלך, גם לך לא היו ילדים, מי יודע מה צדיקים. ואיך זה פתאום שאתה מתיימר ואתה בא ואומר, במכלל מכבודו, כן? אתה בא ואתה אומר, אני אברך ולי נאה לברך. יש פה דבר גדול, אוי, דבר גדול מאוד. דוד המלך אומר, אני אברך ולי נאה לברך. למה? שנאמר, כוס ישועות, כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא. אם נשים לב, כוס ישועות, זה כוס ישועות, כוס הברכה שאמרנו. כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא. הסיומת של הפסוק, ובשם השם אקרא, יש לנו אותו עוד פעם בספר תהילים במקום אחר. איפה זה כתוב? כתוב, צרה ויגון אמצא, ובשם השם אקרא. זה דוד המלך, עליו השלום. זה דוד המלך, לכן ספר תהילים, בכל מצב שאדם יהיה כשהוא קורא ספר תהילים, יש בו כוח שאין את זה בשום דבר אחר. אומר דוד המלך, אני אברך ולי נאה לברך, למה? שנאמר בשם כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא. אני, לי נאה לברך, למה? כיוון שגם כשיש צרה ויגון אמצא, כשדוד המלך, איזה צרות הוא עבר בחיים, איזה סבל הוא עבר בחיים, מיום הלידה שלו עד גיל 70, עבר סבל לא יתואר, היו רודפים אותו מפה ומשם. אבל בכל זאת תמיד מה היה אצלו? צרה ויגון אמצא, תמיד ובשם השם אקרא. תמיד היה מעלל ומשבח את הקדוש ברוך הוא, מודה לקדוש ברוך הוא, שמח בקדוש ברוך הוא. אתה גם בימים כאלה, אתה שמח ואתה ובשם השם אקרא. לך נאה לברך, אתה יכול לברך כוס ישועות אשא. כל הישועות הן בידיים שלך. לכן, אם אנחנו רוצים ישועות, אם אנחנו רוצים לא רק לברך על הכוס, אלא באמת לקבל את הכוס ישועות בידיים, להיות אנחנו אלה שהברכות נמצאים אצלנו, גם כשיש צרה ויגון נמצא, גם כשקשה לנו, לברך ולהודות לקדוש ברוך הוא. ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו תמיד לכוס ישועות אשא ובשם השם אקרא.